אני כן זוכרת פעם אחת, באחת הנסיעות, שהיה חדשות בדיוק, ואמרו שם של חלל שאמרתי לעצמי, וואי, אני זיהיתי אותו. ואמרתי, איזה יופי, כאילו, אולי זה טוב. בתוך כל השחור הזה והמורכב הזה, אולי כן זה עושה משהו. בסוף המשפחה לפחות יודעת. עוד רגע תשמעו את העדות המלאה, אחת מתוך אלפי עדויות של רופאות ורופאים שמאז ה7 באוקטובר עובדים יומם ולילה למענכם אזרחי ישראל ומקיימים את אשר נשבענו על משמרתנו יומם ולילה. בבוקר של 7/10 קמתי והלכתי לבית כנסת כדי לחגוג את שמחת תורה, ובדרך לבית כנסת עצר אותי הרב שץ עם רכב, ואמר לי, את שומעת? את יודעת מה קורה? את מעודכנת? אמרתי לו, לא. לא היה לנו שום חיבור לתקשורת, לא הבנו על מה מדובר, אני מדברת על בערך משהו כמו 9 בבוקר, ולא היה לי שם של מושג כמה זה גדול. אני עושה מילואים כבר כמה שנים במסגרת המרפאה של חולים חרדתיים ומורכבים רפואית. מפנים אליי מכל הארץ חיילים שצריכים מענה מיוחד. ובמקרה, הפעם בחודש של המילואים הייתה 8 לאוקטובר. אז אני מגיעה, והיא אומרת לי, תקשיבי, פה אין הרבה מה לעשות היום כמו שחשבנו, אבל בשורה צריכים אותך. לא לגמרי הבנתי מה בדיוק אני אצטרך לעשות, אבל אמרו לי, תקשיבי, תעזרי בזיהוי. אני לא חושבת שהבנתי את סדר הגודל של מה שקורה עד שהגעתי לשורה. הדבר הראשון המאוד מאוד בולט זה משאיות שמגיעות איתי במקביל, עשרות משאיות של חלב, של שוקו, ופורקות את החללים. שורות על שורות של חללים שכובים בחנייה. בחדר קבלה, כמה שמיטות שהיו, כולם מאוישות עם חללים. והמקררים מלאים, והחדרים מלאים, וכל הזמן מכניסים ומוציאים מהמקרר, מביאים עוד מישהו, וכל הזמן שומעים דפיקות פטישים, בלי סוף, של בונים ארונות, בלי סוף כל היום, ארונות. ואז אני נכנסת פנימה, לא זוכרת 4 או 6 חדרים של זיהוי, היו 3 רופאי שיניים בכל צוות, מכניסים חלל לחדר, אנחנו מחפשים איזשהו אמצעי זיהוי, בין אם זה על ידי DNA, בין אם זה על ידי טביעות אצבעות, בין אם על ידי היכרות מוקדמת או על ידי זיהוי שיניים. כל הזמן קיוויתי שלא ייכנס מישהו שאני מכירה, שאני לא אזהה שום שם, שאיכשהו אני אהיה הראשונה לדעת על האסון הנורא שנפל על משפחה. באמת היה מאוד מאוד חזק ההרגשה הזאת של אנחנו באסון שאין לי מושג איפה הסוף שלו. היו המון דברים קשים שם. אני חושבת שזו הסיטואציה בכלל של להיות חשופה לכזה דבר, שבדמיונות הכי רחוקים שלי לא חשבתי שאני אי פעם אהיה. אני למדתי רפואת שיניים בשביל להיטיב ולעזור, ובחרתי תחום מסוים בשביל כן להיות משמעותית ולשנות דברים שאני יכולה. והחיים לקחו אותי לשם. אני חושבת שזה שם לי המון פרופורציות. זה שינה אותי כרופאה וזה בכלל שינה אותי כאדם. אני חושבת שלפעמים אנשים חושבים התפקיד של הרופא מוגבל ל8-4 שאנחנו עושים במשרד או במרפאה מול המטופל, וזה כל כך הרבה יותר מזה. זה התמודדות עם כל מה שנחשפנו בין 8-4, זה הבנה שאנחנו צריכים להיות שם, גם אם זה פחות מסתדר ופחות נוח ופחות אפשרי, נפשית, פיזית,
וזה חלק מהשבועת הרופא שלנו. כאילו, אני לא חושבת שיש משהו ספציפית במלחמה הזאת שבו אנחנו נתנו יותר ממה שאנחנו היינו נותנים בכל סיטואציה. גם בקורונה שאנשים עדיין לא ידעו מה קורה ובהתחלה חשבו שאפשר למות מזה, כולם התייצבו והגיעו ועשו הכל. כי זה המהות של להיות רופא.